בעזרת השם, היום אנחנו נמצאים בשבוע שחל בו ליל הסדר, אז נלמד כמה נקודות שקשורות לפסח, לליל הסדר. מעין הכנה, בעזרת השם, הלילה הזה, ליל הסדר זה נקרא ליל הגאולה. לכן, הזוהר הקדוש, ובעקבותיו רבנו הרי קדוש כותבים, שאין לילה כזה בכל ימות השנה. מצד ההערה הרוחנית זה לא הערה של לילה אלא זה הערה של יום, ועל זה כתוב לילה כיום יאיר. ברוחניות יש מדרגות של הערות ויש הבדל בין יום ובין לילה, והזוהר הקדוש אומר שבליל הסדר מאיר לנו אור של יום, שהוא עצמו זה האור של הגאולה, שגם בתוך הלילה מאירים את היום. אז נראה, האגדה כולה בנויה על הסדר הזה של לילה כיום יאיר. אנחנו מתחילים את ההגדה אחרי המעשים הראשונים, המצוות הראשונות, שזה קדש, מחיצת ידיים, אוכלים את הקרפס. אנחנו מתחילים את ההגדה באלך מעניה, דרך לו אבטנה בערה דמצרים. השאלה ששואלים, כל ההגדה כתובה בלשון עברית, בלשון הקודש. אבל כמה משפטים הראשונים אנחנו מתחילים בלשון ארמית. מה הסיבה שאנחנו מתחילים בלשון ארמית ולא בלשון הקודש? מה היה הבעיה לכתוב? זהו לחם העוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים. למה צריך להגיד את זה בארמית? יש כמה תשובות לדבר. אחת התשובות, יש מעשה, מובא בגמרא, במסכת שבת מובא מעשה, שפעם אחד מגדולי החכמים, רבי יהודה, הלך לבקר חולה, ושהוא ראה את המצב שלו, אז הוא התפלל עליו, והוא התפלל עליו בארמית. לא בלשון הקודש, הוא התפלל עליו בארמית. שאלו אותו, החכמים שהיו איתו, שאלו אותו, מדוע התפללת בארמית? מה, הרי אתה בעצמך גילית לנו שמלאכי השרת לא יודעים את הלשון ארמית. המלאכים עוזרים לתפילות להתקבל. אז לכן יש עניין דווקא להתפלל בלשון הקודש, שהמלאכים יעזרו לתפילות לעלות. אז שאלו את רבי יהודה, אתה זה שגילית את הדבר הזה, שהמלאכים לא יודעים את לשון ארמית, אז למה התפללת על החולה בלשון ארמית? אמר להם רבי יהודה, מכיוון שאנחנו באים לבקר חולה, אנחנו לא צריכים את המלאכים. מדוע לא? כי כתוב שכינה למרשותיו של החולה. הקדוש ברוך הוא בעצמו מבקר את החולה. הקדוש ברוך הוא מבין את כל השפות. לכן הקפדתי דווקא להגיד בלשון ארמית, לגלות את זה ששם אני מדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך את המלאכים שיעזרו לתפילות שלי להתקבל. אז הלשון ארמית זה, מתי אנחנו אומרים לשון ארמית? שלא צריך את המלאכים. מתי לא צריך את המלאכים? שהקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא. כל ההגדה מתחילה בלשון ארמית לגלות לנו את דברי הזוהר הקדוש בפרשת בו. אומר הזוהר הקדוש, קטיאטבין בניי. ואומרים את השבחים, כאשר בניי יושבים בכל בית ובית ואומרים, עושים את סדר של ליל הסדר, ואומרים את השבחים של הקדוש ברוך הוא, שכל ההגדה הזה לספר על הטובות והניסים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, זה נקרא השבחים של הקדוש ברוך הוא. אז הזוהר הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לפמליה דילי, הכוונה, אומר לפמליה שלו, מי זה הפמליה שלו? כל המלאכים. אומר להם, בוא נרד לכל בית ובית שבו עושים את ליל הסדר ומספרים את השבחים שלי. והקדוש ברוך הוא בא לכל בית שעושים את ליל הסדר, הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לבקר את הבית הזה. לכן התחילו את האגדה בלשון ארמית, להגיד לנו שעכשיו הקדוש ברוך הוא בעצמו מבקר אותנו, ואנחנו לא צריכים את הלשון עברית, לא צריכים שהמלאכים יעלו לנו את כל השבחים האלה של ליל הסדר. לכן התחילו בלשון ארמית. עבדים זה לחם העוני, שאכלו אבותינו שהיו בארץ מצרים. מה זה לחם העוני? מה הכוונה? אומר רבנו הרי קדוש מסביר, על פי דברי הזוהר, אומר שהמושג הזה, שאנחנו אומרים לחם העוני, אנחנו מתכוונים לגלות קצת על המצב שהיה לעם ישראל בזמן גלות מצרים. אכלנו שם לחם עוני, אבל יש מושג ברוחניות. מלבד המצב הגשמי שהיה לעם ישראל, יש גם מושג רוחני, באיזה מצב רוחני היינו? היינו בגלות גדולה מאוד, ומבחינה רוחנית אכלנו לחם עוני. מה הכוונה מבחינה רוחנית? היה חושך והסתרת פנים מאוד גדולה, מצד הקדוש ברוך הוא אל עם ישראל, עד אותה שעה שמשה רבנו הגיע למצרים לגאול את עם ישראל.
לכן הלחם עוני הזה, זה לא בא רק להגיד על העניות של עם ישראל ועל הגלות הגשמית שלהם, אלא, הזוהר הקדוש אומר, גם על המצב הרוחני, שאכלנו שמה מבחינה רוחנית לחם עוני. זאת אומרת, לא היה שפע של קדושה, לא היה הערה רוחנית כל זמן גלות מצרים, עד אותו רגע שמשה רבנו הגיע. כשמשה רבנו הגיע למצרים, הכל התהפך. אז התחיל, האור של הקדוש ברוך הוא התחיל להאיר לעם ישראל. אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות, אומר שם חידוש מאוד גדול, אומר ברגע שהקדוש ברוך הוא מאיר פנים אלינו, כל המצב בכל העולם, בכל העולמות, בעיקר בעולם שלנו, הכל פתאום מתהפך. ברגע אחד הכל מתהפך. לעשות מהפכות בעולם שלנו, אצל הקדוש ברוך הוא זה לוקח לו שנייה אחת, אפילו פחות משנייה. ברגע שהוא מתחיל להאיר אלינו פנים, מיד כל המציאות משתנית. איך אנחנו יכולים לראות היום בדור שלנו שהקדוש ברוך הוא מאיר פנים? הרי כולנו, כל אחד לפי בחינתו עומד בניסיונות, בקשיים, מתמודד עם דברים. אדרבה, אנחנו רואים שהיצר הרע משתולל בעולמות, ולכאורה כל השלטונות בכל העולם, בכל מקום, זה הכל שחיתויות, ואצלהם הכוח, אצלהם ההשפעה. אז איפה אנחנו יכולים לראות את אור הגאולה יורד עכשיו לעולם? וצריך לדעת, אור הגאולה יורד. הוא יורד בעוצמות גדולות. איפה אנחנו יכולים לראות את זה? כי זה הכל בהסתרה. זה אנחנו יכולים לראות על ידי, ברוך השם, בתודה לקדוש ברוך הוא, על ידי גודל התשובה שיש בעם ישראל. זה שכל בוקר, וכל בוקר ברוך השם, מתעוררים עוד אנשים שהיו רחוקים, היו רחוקים, לא, לא, כתוב לא ב-50 שערי תומה, ב-50 אלף שערי תומה היו רחוקים. ופתאום ברגע אחד, בצורה הכי מופלאה, אנחנו לא רואים שזה ניסים, זה הגאולה שקורית עכשיו בעולם, אנחנו לא רואים את זה, שכל בוקר קמים מאות ואלפים של יהודים, ופתאום מתוך המקומות הכי רחוקים, פתאום הם מחפשים את הקדוש ברוך הוא, איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא? ומיד ששואלים איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא, מיד מתעוררת את השאלה השנייה, איך מתקרבים לצדיק? כי הם מבינים שהצדיק מקרב אותנו, הוא מראה לנו את הדרך, הוא מנתב לנו, מלמד אותנו מה לעשות. זה צריך לדעת שהעולם הזה, חז"ל, כבר קראו לעולם הזה עלמא דשיקרא, עולם השקר. מה הכוונה עולם השקר? צריך לדעת, מה שהעיניים שלנו רואות זה סרט, זה הכל דמיון, זה לא המציאות האמיתית. המציאות האמיתית זה בכלל עניין אחר לגמרי, זה מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם. וזה יש בזה הסתרה מאוד גדולה. אז אנחנו מזה שברוך השם, עם ישראל כל כך מתעורר בתשובה, סיפר לי לפני שבועיים שלושה, יהודי שעובד במתמטיקה, מחשבים, סטטיסטיקה, אמר לי, סטטיסטית, בדוק, הוא אמר לי, זה לא לשון מופרזת. יש היום, ב-35 שנים אחרונות במדינת ישראל, במדינה שלנו, יש בערך, הוא אמר לי, 2 מיליון בעלי תשובה. זאת אומרת, בעצם התהליך הכי משמעותי, הכי עוצמתי שבאמת קורה בעם ישראל היום, זה התהליך של התשובה. נשאל את החכמים, את הכלכלנים, את הפוליטיקאים, פרופסורים, לשיטתכם, תסבירו לנו מה הדברים הכי חשובים שעם ישראל עובר. אז זה חשוב מאוד לשמוע אותם. מי שיוצא לו לשמוע אותם, זה חשוב מאוד לשמוע אותם. למה? כי מה שהם יגידו, אתה ודאי יודע שזה לא האמת. זה אתה יודע בוודאות. אפשר לקחת את כל הדיבורים של כל החכמים למיניהם, להכניס את זה לאנציקלופדיה של מדע בדיוני, סטימצקי ימכרו את זה במיליונים של עותקים. זה שייך למדור של המדע הבדיוני בסטימצקי. זוכר לפני יותר מ-20 שנה, שמצד איזשהו כבוד, לפני יותר מ-20 שנה, כתב אחד החכמים במדינת ישראל, שהוא יהודי, לא, מכבודו לא נזכיר את שמו. והוא כתב ספר שנקרא עידן חדש במזרח התיכון. יצא לנו לראות כמה דפים מהספר הזה. הספר הזה הוא מדבר על, הוא כתב את זה לפני בערך 25 שנה, והוא כתב תחזית, בחינה של רוח הקודש, מה הולך להיות עוד 20 שנה. זאת אומרת, זה, מה שכתוב בספר זה אמור להיות עכשיו המציאות שלנו. והוא כותב על גודל השלום שהולך לרד במדינת ישראל בינינו לבין הערבים. הוא אומר שהאהבה כזאת עוד לא הייתה מבריאת העולם. אנחנו נאהב אותם, נלמד איתם ביחד, נהיה החברים שלהם הכי טובים, ובגלל שתהיה כזאת אהבה, אז כל המסחר והכלכלה של העולם יהיה פה בארץ, וכל העולם יבואו לפה,
כי כולם ירצו לסחור איתנו, ואנחנו נהיה מרכז העולם, אנחנו נגלה לכל העולם את דרך השלום והאהבה בינינו לבין הערבים. לפני 15 שנה סטימצקי במדע הבדיוני לקחו את הספר הזה. זה סיפור על אבבים כאלה שלא... זה אחד האנשים שכביכול נחשבים אחד החכמים הגדולים ביותר. אבל ברוך השם זכינו לקום לכבוד התורה, התורה, אנחנו אומרים, אשר נתן לנו תורת אמת. כשאנחנו רוצים לדעת מה האמת, אנחנו צריכים לשאול את התורה. כוונה, את החכמים שהם מגלים לנו באמת מה התורה, דרך התורה, מהי באמת ההנהגה האמיתית. אז יש כזה פסוק, יושב בשמיים משחק למו, הקדוש ברוך הוא יושב ושוחק. מה זה הסוד של השחוק? שהוא מנהיג את העולם לפי רצונו, ואף אחד לא יודע מזה. זה הפלא הגדול, הוא עושה את המהפכה הכי גדולה, ואף אחד לא שם לב לזה. לא מדברים על זה, לא בחדשות, ולא בכל השיחות של החכמים, בכלל לא מדברים על הנקודה הזאת. באמת נדמה להם שהם מבינים מה הולך לקרות. אבל ברוך השם, אז זה, בזמן שאנחנו בגלות, זה הלך מעניין. תודה רבה. זה לחם העוני. לחם העוני זה הדעת בגלות, והדעת בגלות, הכוונה, לא מרגישים קשר בלב, חיבור עם הקדוש ברוך הוא. הגאולה הפרטית, וממילא גם צומחת ממנה הגאולה הכללית, שאנחנו זוכים להרגיש בלב שלנו קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא. רבי נחמן מברסלב אומר, מה זה גן עדן? מה זה נקרא? גן עדן, זה יש מקום כזה, אבל זה גם מדרגה רוחנית. אומר רבי נחמן, שהגן עדן זה בשעה שאדם מרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא בלב שלו, זה הבחינה של הגן עדן. אז זה, כל זה מה שאנחנו מתחילים, את ההגדה, שאנחנו אומרים, זה לחם העוני, הדעת הייתה בגלות, הלב שלנו היה בגלות בזמן מצרים, וברגע שמשה רבנו, שזה הצדיק האמת, שהוא יכול להמשיך ולגלות את הקשר ואת החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, מגיע למצרים, מגיע לתוך המצרים שלנו, ברגע אחד אנחנו יוצאים מזה. יש בפסח, יש, לא, נגיד משהו לפני זה. אחד הממרות הידועות בהגדה של פסח, שאנחנו אומרים את זה וכולם מכירים את זה, וכמה שירים כבר, כמה מנגינות נכתבו על זה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה מובן. בעם ישראל כולנו יודעים, עבר כל כך הרבה, כל הגויים, הרבה גויים רוצים להשמיד, להרוג, לאבד, כל יהודי, ויש משהו שנקרא היא, והיא שעמדה, היא עומדת לנו ומצילה אותנו בכל דור ודור. מי זאת היא שעומדת לנו ומצילה אותנו? מה שכתוב בהגדה של פסח, מי זאת היא שעומדת ומצילה אותנו? מובא כשההגדה אמרה שעומדים עלינו לחלותינו, יש לזה שני פירושים ושניהם אמיתים. לחלות אותנו, הגויים רוצים לחלות אותנו, יש לזה שתי פירושים. יש לזה שתי דרכים לחלות אותנו. שתי הדרכים האלה, יעקב אבינו גילה לנו את זה לפני שהוא נפגש עם עשיו. הוא ידע שהולך להיפגש עם עשיו, והוא ביקש בתפילה מהקדוש ברוך הוא. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הצילני נא, מיד אחי, מיד עשיו. מיד, יש פה שאלה. אתה אומר לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה להינצל מיד עשיו. בשביל מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא שעשיו זה אחיך? הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. ואם היית אומר הצילני נא מיד עשיו, הקדוש ברוך הוא לא ידע שעשיו זה אחיך? התורה שלנו, כל מילה ודאי שהיא מאוד מאוד מדויקת. אבל יש כוונה מאוד עמוקה במה שיעקב אבינו אמר, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. יעקב אבינו בתפילה הזאת גילה שהאויבים, המלחמות כנגד עם ישראל, לעולם הם בשני מישורים, אחי ועשיו. יש אחי ויש עשיו. עשיו, אנחנו מכירים את זה. לצערנו הרב, לפני 70 שנה באירופה, גרמניה הנאצית, עם הרשימה וזכרם, קיימו למעשה את מה שכתוב במגילת אסתר. זה היה גלגול של המן, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. להשמיד, להרוג כל יהודי. זה ודאי, זה עשיו. עשיו זה כפשוטו להשמיד אותנו. להשמיד את עם ישראל, לאבד את עם ישראל מן העולם הזה. זה עשיו. מה זה אחי? אחי, דוגמה לאחי זה יוון. יוון שהייתה, הכוונה בזמן בית המקדש השני. יוון שהגיע לארץ, הם באמת לא רצו להשמיד את עם ישראל. נהפוך הוא.
הם אמרו לעם ישראל, קבלו על עצמכם את התרבות שלנו, קבלו על עצמכם את דרך החיים שלנו, את ההשקפה שלנו, ואנחנו נעשה אתכם לחשובים ביותר. זה הבחינה של אחי, שהם מקבלים את עם ישראל באהבה, בזרועות פתוחות, והם אומרים לנו, בואו תהיו חלק מאיתנו, אומרת לנו התורה, זה סכנה לעם ישראל יותר מעשיו. לכן יעקב אבינו מקדים, הצילני קודם כל מיד אחי, הסכנה הראשונה, ואחר כך מיד עשיו זה הסכנה השנייה. מדוע? כי הפיתויים של העולם הזה, כולנו יודעים, הם עוצמתיים מאוד, יש להם עוצמות מאוד גדולות. ברגע שהתרבות, הדרך החיים של הגויים, פותחת לנו את הידיים ומזמינה אותנו באהבה, בחום, בואו למועדונים שלנו, בואו למסיבות שלנו, בואו תשתתפו איתנו. מה רע באיזה מסיבת טבע? מה רע בזה? בזה אנחנו נדבקים, אבל זה אנחנו נדבקים איתם. יעקב אבינו מגלה לנו, זה סכנה יותר גדולה, יש בזה סכנה יותר גדולה לעם ישראל, מאלה שרוצים להשמיד או להרג או לאבד את עם ישראל. מדוע? כי ללכת בדרכי הגויים, בן אדם, ולצערנו הרב, אנחנו יודעים שבדור שלנו זה קיים, אדם יכול ליפול ולשכוח את כל היהדות שלו. את כל היהדות שלו יכול לשכוח. ויש פה סוד, היא שעמדה לנו ולאבותינו, שמציל אותנו. מיד עשיו, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. אנחנו רואים את זה, ברוך השם, באין סוף, עם ישראל זה עם של הניסים הכי מופלאים. פרעה רצה להשמיד אותנו. ואחר כך המלחמות שהיו בארץ. ואחר כך סנחריב, ויוון, ורומי. אין סוף ניסיונות, הקדוש ברוך הוא, מבחינת עשיו, מציל אותנו. אבל היא מצילה אותנו מבחינת אחי. מי זאת היא? מה זה הסוד הזה של היא שעומדת לנו בכל דור ודור ומצילה אותנו מבחינת אחי? כתוב בספרים הקדושים שיש בלב של כל יהודי ניצוץ קדוש, ניצוץ של קדושה, שהניצוץ הזה מקורו ושורשו באהבה אינסופית שיש לכל בין כל יהודי לבין הקדוש ברוך הוא. האהבה הזאת היא, שורשה של האהבה הזאת, התחלתה, זה בכלל לא בעולם הזה. זה בכלל הרבה הרבה יותר גבוה, עוד הרבה לפני שאנחנו בכלל באנו לעולם, היא כבר קיימת האהבה הזאת. כל יהודי מחובר עם הקדוש ברוך הוא בליבו, באהבה אינסופית. מה הקדוש ברוך הוא עושה? האהבה הזאת היא, שיש בין הנשמה היהודית לבין הקדוש ברוך הוא, היא נקראת בספרי הקבלה, היא. זה סוד השכינה. סוד השכינה זה הניצוץ האלוקי שקיים בכל יהודי. לא משנה, זה לא משנה כרגע איזה יהודי, לא משנה איפה הוא נמצא, הוא יהודי, יש לו את הניצוץ הקדוש הזה. את האהבה האינסופית בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל האהבה הזאת היא בעלמה ובהסתרה מאיתנו כמעט רוב ימי חיינו. כי אם היינו רואים, מגלים, היה מתגלה בתוכנו את האהבה, לא היה לנו בחירה בין הטוב ובין הרע. מדוע? כי היינו רצים אחרי הקדוש ברוך הוא, היינו שואגים, הזוהר הקדוש אומר, היינו שואגים כמו עריות ורצים אחרי הקדוש ברוך הוא. לא היה, זה היה מבטל לגמרי את היצר הרע. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה בירור, מלחמה ומאבק בתוכנו בין הטוב ובין הרע. אבל כשהקדוש ברוך הוא רואה שנשמה יהודית מתחילה לאבד, מתחילה לרדת והיא נאבדת בבחינת אחי, באיזה מועדון בניו יורק, במנהטן, אני אומר את זה כי זה בדיוק סיפר לי את זה, איזה יהודי שהלך שם לאיבוד בכמה מועדונים במנהטן, אז הבן אדם, מה יעשה? בחור צעיר, במועדון במנהטן, לא יודע שום דבר, הוא לא יודע בכלל מה ההבדל בין יהודי לגוי. מה זאת אומרת? שתי ידיים, שתי רגליים, שתי עיניים, אתה לא רואה שזה אותו דבר? מה ההבדל? ההבדל זה כמובן בפנימיות, אבל הוא לא רואה את זה. עכשיו, אף אחד לא אמר לו את זה, אף אחד לא גילה לו את זה, מאיפה הוא אמור לדעת את זה? אז עכשיו לוקחים אותו למועדון במנהטן. מה רע במועדון במנהטן? הפוך. מקבלים אותו שם בזרועות פתוחות במועדון הזה. איך יהודי כזה, זה הסכנה שעמדו עלינו לחלותנו. הבחינה הזאת עומדת עלינו לחלותנו. ואז הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לנו, רוצה להציל אותנו, היא עמדה לנו. מי זאת היא? זה האהבה האינסופית שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ובקדוש ברוך הוא מזכיר בהתנוצצות. צריך מספיק אחד חלקי מיליארדים של מהאור הזה, מהאהבה הזאת, שפתאום יאיר בלב האדם היהודי. האדם בלב, כל הפיתויים של העולם, מציעים לו עכשיו את כל הפיתויים. אומרים לו, בוא, הפוך, אתה הכי חשוב פה.
יש כאלה מקומות שרואים יהודי, היהודי הכי חשוב, היצרה יודע, נשמה יהודית זה לא דבר פשוט. אז בוא, אתה הכי חשוב פה, בוא תקבל, אני אתן לך את הכל. אבל ברגע שמתנוצץ האור הזה בתוך הלב של האדם היהודי, זה פלא גדול מאוד מה קורה. רואים שבאמת זה, בפשט זה לא מובן, איך בן אדם, בשיא הפיתויים של העולם הזה, הוא נמצא גם מבחינת הגיל או המציאות שלו, במקום הכי קשה להתגבר כנגד פיתוי, לא הכי קשה, בלתי אפשרי בכלל, הוא במצב שהוא בכלל אין סיכוי בעולם שיכול להתמודד כנגד הפיתויים, ופתאום מהמקום הזה הוא תופס פתאום ריצה, פתאום הוא רץ כמו אריה, אומר אני לא רוצה אתכם, אני רץ פתאום אל הצדיק, לשדה, ללאומן, ואומר רק תגידו לי איפה הקדוש ברוך הוא, מה קרה לך? זה אולי אתה צריך פסיכולוג, אולי פסיכיאטר, מה קרה לך? תרופות יכולות לעזור לך. אבל שום דבר לא יעזור. מדוע? כי הזכירו לנשמה של האדם את הניצוץ הזה. הזכירו לו את הדבר הזה. עשית רעך בטוחה, היא בטוחה. שמע, זה כבר חלק ממני, זהו. ברוך השם, עשיתי פה עבודה טובה. יצר הרע מתפאר. צריך לדעת, הוא שמח. וכל יהודי שנופל אליו, זה, בשבילו זה לא פשוט. יש לו רווחים גדולים מנשמה יהודית. מה הנשמה של גוי נותנת לו? שום דבר. נשמה יהודית נותנת לו הרבה. זה... אז לכן הם רוצים למשוך אותנו אליהם. ואז הוא מבין, צריך להבין, יש לו תוכניות, יש לו מחשבות, הוא רואה, יש לו, זה נקרא, היום יש כזה מקצוע, אסטרטג. הוא אסטרטג, הוא הולך פה עם תוכניות לטווח ארוך. איך אני לוקח את הנשמות היהודיות אליי? כי זה כל החיות שלו, אז הזוהר הקדוש אומר, כל החיות של הסיטרא אחרא זה מעוד נשמה יהודית. אז הוא הולך בדרך של אסטרטגיה, הוא בונה פה מהלכים שלמים של שנים ושל חיים, איך לתפוס את האדם היהודי. והוא שמח, הוא רואה, הנה הוא פה, הוא אצלי, הנה הוא במסיבה שלי, הוא בחלק שלי, הוא לגמרי בטוח בעצמו, ופתאום הוא לא מבין מה קרה, משהו פה השתבש בכל המהלך, בכל המערכת הזאת משהו השתבש. היהודי הזה שאני כבר חתמתי קבע בשבילו, אמרתי זהו, הוא מחלקי, פתאום הוא קם, והתחיל לרוץ אני לא יודע, הסמך מהם לפעמים רודף אחרי האדם, הוא לא רוצה לעבד אותו. בסדר, הרבה פעמים הוא הגיע לאומן, הוא לא יודע, הוא לא מבין, כולם רצים לאומן, הוא לא מבין מה קורה. זה איש העמד לנו ולאבותינו. שהנקודה הזאת זה אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שהיא אהבה אינסופית. אז הקדוש ברוך הוא מאיר את זה לאדם היהודי, באותו רגע שהוא מאיר את זה לאדם היהודי, שום דבר לא יעזור ליצר הרע. הוא יכול לעשות את כל המהפכות שבעולם, לקרוא לכל החיילים שלו, לכל הכוחות שלו. הניצוץ הזה של אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כמה יותר גדולה מכל מה שהיצר הרע יכול למשוך אותנו ולפתות אותנו? פי אינסוף. זה בכלל עניין אחר לגמרי, האהבה הזאתי, וזה האהבה הזאתי, זה הגאולה. שמתגלה הניצוץ הזה, האור הזה, שהאגדה קוראת לזה היא, לעשות האהבה הזאתי, זה גואל את עם ישראל. כלומר שזה עושה מהפכה. יש זמן, בשמיים יודעים את זה. יש זמן שהרבה הרבה דורות היה הסתרה עצומה, לא התגלה האור הזה, אבל צריך לדעת, קץ שם לחושך, זה פסוק בספר יום. יש זמן שבשמיים נקבע, עכשיו מתחיל לרדת האור הזה לעולם. ואז אף אחד בעולם לא מבין מה קורה. כולם פתאום, מתוך מסיבות בקולומביה, מתוך כל מיני שיגונות הכי גדולים, פתאום יהודים קמים ועוזבים את הכל, מתחילים לרוץ לחפש את הקדוש ברוך הוא ואת הצדיק האמת. אז כל זה הכוח, זה מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, ואיש העמד לנו ולאבותינו, לכוון על זה שלא, כי חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. מה פירוש הדבר? כל אדם יראה את עצמו. מה, אנחנו צריכים לעשות כזה דמיון, כאילו עכשיו אנחנו 3,400 שנה אחורנית, וכאילו עכשיו יצאנו ממצרים, יש בחינה כזאת גם כן. אבל בעומק הדבר חייב לראות את כל אדם, כאילו הוא יצא ממצרים, בליל הסדר, זה מעלה גדולה מאוד להיזכר, אנחנו בעצמנו, כל אחד מאיתנו היה במצרים. מצרים זה לשון מיצרים, זה גבולות שהיצר רע סגר אותנו בתוכו, ואנחנו בעצמנו ראינו איך הקדוש ברוך הוא יורד לתוך מצרים הפרטית שלנו וגואל אותנו. מה הראיה? הנה, ליל הסדר. עכשיו אנחנו יושבים ליל הסדר ומקיימים את המצוות של ליל הסדר, זה הראיה שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו. כשהאדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הגאולה. אז זה ואיש העמד לנו ולאבותינו.
עכשיו נראה עוד נקודה אחת. יש, כשהיה לעם ישראל בית המקדש, אז הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, היה מצווה מאוד מאוד גדולה להביא קורבן פסח. קורבן פסח זה דבר מאוד מאוד גבוה, העניין של קורבן פסח, ויש בזה אפילו פליאה מסוימת. יש לנו תרי"ג מצוות. 16 מצוות, מתוך התרי"ג מצוות, 16 מצוות הן קשורות לקורבן פסח. 16 מצוות בקורבן פסח עצמו. בספר החינוך שמנה את התרי"ג מצוות, הרמב״ם ועוד, 16 מצוות רק לגבי קורבן פסח. לא רק זה, התורה, הקדוש ברוך הוא, כל כך החמיר על העניין של קורבן פסח, שאם אדם היה מבטל במזיד, לא בשוגג, במזיד, אדם היה מבטל קורבן פסח, העונש היה כל כך חמור, זה עונש של קרת. לא מצאנו בקורבנות עונש כל כך חמור שאדם מבטל לא מביא קורבן, שהוא יענש בכזה עונש של קרת. המסברים בספרים הקדושים שמדוע הקורבן פסח היה כל כך חשוב, יש לו חשיבות כל כך גדולה, כי כל קורבן פועל פעולה רוחנית. הזוהר ועוד ספרי המקובלים מסבירים כל קורבן וקורבן איזה פעולות רוחניות זה פועל. קורבן פסח זה הקורבן הראשון שעם ישראל הקריב כעם. איפה זה היה? הקורבן הראשון? במצרים, הקרבנו את הקורבן פסח. זה היה עוד לפני שקיבלנו את התורה, כבר הקרבנו קורבן פסח. וזה חידוש, שזה עוד לפני מתן תורה, כבר הקרבנו את הקורבן פסח. מדוע? מכיוון שהפעולה הרוחנית של הקורבן פסח, היו שוחטים את זה בבית המקדש, אחר כך היו עושים מדורות וצולים אותו שלם. התורה מצווה עלינו לצלות את הקורבן פסח שלם. הזכרנו את זה לפני שבוע או שבועיים, שירושלים אז הייתה בערך בשטח של בין החומות, הרוב היהודי והרוב המוסלמי. שנה אחת, אומרת הגמרא במסכת פסחים, שנה אחת היו 1,200,000 קורבנות פסח. עכשיו ננסה רק לשער בדעתנו 1,200,000 מדורות שצולים עליהם קורבן פסח בשטח כזה קטן, רק איזה ריח היה של קורבן פסח. כל אחד כבר חיכה שהקורבן כבר יהיה מוכן, לא יכלו להחזיק מעמד לקורבן הזה. אמרנו שזה השורש של חג עצמאות של עכשיו. מה הקשר? מישהו אמר לי לפני כמה חודשים, שחג עצמאות האחרון, הוא אמר לי, תראה, עם ישראל, תראה באיזה מצב הם, כל מה שהם חושבים בחג עצמאות, ביום עצמאות זה רק על מנגלים. אמרתי לו, מה, מנגלים זה שורש הקדושה של עם ישראל. מאיפה עם ישראל כל כך אוהב מנגלים? זוכרים בגעגועים את הקורבן פסח, לכן עם ישראל אוהב מנגלים, זה השורש, לכן ללמד זכות, להסתכל בעין טובה על כל מי שעושה מנגלים, זה געגועים לקורבן פסח המנגלים. אז היה 1,200,000, 1,200,000 בתוך שטח כזה קטן שקורבנות פסח. אז כתוב, אומר הזוהר הקדוש, שעל ידי העבודה של הקורבן פסח, דיינו שהיו שוחטים אותו, צולים אותו ואחר כך אוכלים אותו, האכילה, כל הפעולה הייתה מגלה בלב האדם היהודי את גודל הקרבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הדבקות והקשר והחיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא היה מתגלה על ידי המצווה של קורבן פסח. לכן קורבן פסח זה קורבן כל כך חשוב, כל כך גדול במעלה, שהקדוש ברוך הוא אמר, עוד לפני מתן תורה אתם צריכים להקריב קורבן פסח. שתתחברו אליי, אחר כך אני גם יכול לתת לכם את התורה. זה קצת בכלליות העניין של קורבן פסח. נלמד עכשיו נהיה קצת תלמידי חכמים, נלמד קצת הלכה בהלכות קורבן פסח, אחר כך נסתכל בפנימיות של ההלכה הזאת. יש, ברגל של הבהמה יש גידים. גידים זה סוג של שרירים. אחד הגידים שיש בבהמה נקרא גיד הנשה. מה זה גיד הנשה? זה גיד ברגל הבהמה, והתורה אוסרת עלינו לאכול את גיד הנשה. מדוע היא אוסרת עלינו לאכול את גיד הנשה? זה כתוב בספר, בחומש בראשית, פרשת וישלח, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, עם יעקב אבינו המלאך, הסמך מם נאבק איתו, ולפנות בוקר הסמך לא יכל להתגבר על יעקב אבינו, נגע ברגלו. איפה הוא נגע? בגיד הנשה של יעקב אבינו. לכן כתוב שם בפרשת וישלח, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. מאותה נגיעה, שהמלאך נגע בגיד הנשה, הסמך מם נגע בגיד הנשה, לכן בכל בהמה שאנחנו אוכלים, בכל שחיטה, חייבים להוציא את גיד הנשה. זה איסור דאורייתא, זה איסור מאוד חמור לאכול את גיד הנשה. אז זה העניין של גיד הנשה. כותב הרמב״ם בהלכות קורבן פסח,
הוא אומר, ובשעה שהיו צולים את הקורבן פסח, היו צולים אותו ביחד עם גיד הנשה. ולאחר מכן, אחרי שהיו צולים אותו, אסור לאכול אותו. היו חותכים אותו ומוציאים אותו החוצה. אבל הרמב״ם אומר, שמכינים את הקורבן פסח, צריך להכין אותו עם גיד הנשה. מי שמכיר קצת את ספרי הרמב״ם, היה אדם גדול מאוד, שגם כן היה אחד מגדולי ישראל, הרייבד, והרייבד היה כל מקום שהיה חולק על הרמב״ם, היה חוגר חרב של מלחמה, יוצא בשצף קצף. פה אחד המקומות שהרייבד יוצא בשצף קצף על הרמב״ם. הוא אומר ככה, בלשון הזאת, הרייבד, על ההלכה הזאת, שהרמב״ם אומר שצריך לצלות את קורבן פסח עם גיד הנשה, על ההלכה הזאת כותב הרייבד בלשון הזאת, הוא אומר חי נפשי, חי נפשי כבר אני נשבע. אילו הייתי בבית המקדש, והייתי אוכל קורבנות פסח, והיו מביאים לפניי קורבן פסח שצלו אותו עם גיד הנשה, הייתי לוקח אותו וחובתו על הקרקע ופוסל אותו לגמרי. אומר, אני נשבע שהייתי פוסל את הקורבן הזה. ככה הרייבד אומר, חי נפשי הייתי חובתו על הקרקע ופוסל אותו. לא, מדוע? מדוע הרייבד יצא כזה בשצף קצף על הרמב״ם? מובן, אנחנו יכולים להבין. ממתי מותר לבשל או לצלות איסור ויתר ביחד? ניקח עכשיו סיר. נשים בתוך הסיר בשר כשר של הבד"ץ אחרי מהדרין, ונשים יחד בתוך הזה נבלה איתו, טרפה. לא אוכלים את הטרפה, חס ושלום, לא אוכלים, רק מבשלים את זה ביחד. למה? יש לנו איזה משרת גוי, הוא אוכל טרפות, אז חבל לבשל בשתי סירים, בוא נבשל בסיר אחד, בשר הכי כשר בעולם עם הטרפה. מותר לעשות כזה דבר? ברור שלא, ודאי שאסור לעשות את זה. למה אסור לעשות את זה? כי הבשר, הטרף, נותן טעם בבשר הכשר, זה איסור מאוד חמור, זה איסור שכביכול, זה נחשב שאנחנו אוכלים בשר טרפה, כי הוא נותן טעם. אומר, על זה הרייבד יוצא בשצף קצף על הרמב״ם, אומר, חי נפשי, מי שמע כזה דבר? אומר, אחד המגינים הגדולים של הרמב״ם, זה הכסף משנה. מי זה הכסף משנה? רבי יוסף קארו, מרן, בעל השולחן ערוך, גדול הפוסקים הספרדים, הוא כתב גם, חוץ מהשולחן ערוך, הוא כתב גם חיבור על הרמב״ם. בא רבי יוסף קארו, והוא תמיד מגן על הרמב״ם מפני התקפות של הרייבד. יש לו דרך כזאת, הוא מגן, הוא המגן של הרמב״ם. אומר רבי יוסף קארו, אומר על הרייבד, אומר, כבודו לא הבין את כוונת הרמב״ם. הוא אמר, שלא את כל הדברים שאסורים צולים בקורבן פסח, רק את גיד הנשה. ולמה מותר לצלות את גיד הנשה? אומר רבי יוסף קארו, אומר, כתוב בגמרא, שגידים אין בהם טעם, הם לא נותנים טעם. ולכן אין שום בעיה לצלות את הקורבן פסח עם גיד הנשה, מכיוון שגיד הנשה ממילא זה דבר, זה איבר, זה שריר כזה שלא נותן שום טעם. אז אין שום בעיה, הוא לא אוסר את שאר הבשר. לכן הרמב״ם אומר, תצלה את זה יחד עם גיד הנשה. גמרת את הצליה, תחתוך את גיד הנשה, תזרוק אותו החוצה, אין לך שום בעיה. רבי יוסף קארו הגן על הרמב״ם. הגן, ברוך השם, הגן על ההתקפה של הרייבד על הרמב״ם. הגנה יפה, נכון? תשובה יפה הוא ענה. שואל, אחד, עוד, ככה זה התורה, ככה דרכה של תורה, להתפלפל ולהקשות. אומר, אחד מגדולי ישראל, הבני שכר, אומר, הבנתי שבאמת רבי יוסף קארו ענה תשובה מאוד יפה לרייבד. אומר, ועם כל זה עדיין יש לי קושייה על הרמב״ם. אומר, יש לי קושייה, אני עדיין לא מבין את הרמב״ם. אומר, הבני שכר, מה הוא לא מבין? הוא אומר, נכון, הוא צודק. זה לא נותן טעם, זה לא אוסר את הקורבן פסח. הבנו. זה, הבנו את הדבר הזה. זה לא אוסר את זה. אבל, לכתחילה, למה לצלות דבר אסור עם דבר מותר, שאתה בין קרובות שאתה יודע שאתה הולך לזרוק את זה? יש לנו כלל. יש פה איסור ביתר. האיסור הזה, הוא לא נותן טעם. נכון, הוא לא נותן טעם. הוא לא יאסור את היתר, אבל לא עושים את זה לכתחילה. אם קרה כזה מקרה, אז אנחנו מתירים את הקורבן פסח. אבל למה לעשות את זה לכתחילה? ככה שואל הבני שכר. אומר הבני שכר, הוא מסביר פלפול מאוד עמוק, והוא מתרץ גם את הקושייה הזאת. גם את הקושייה הזאת הוא מתרץ. הלכה למעשה, יש מחלוקת. הרמב״ם אומר, קורבן פסח אנחנו צולים עם גיד הנשה, אחר כך זורקים אותו. ואילו, הרייבד אומר, חי נפשי לא יקום ולא יהיה כזה דבר. הייתי זורק את הקורבן הזה על הארץ, חובתו על הארץ. לא מסכים בשום פנים ואופן הרייבד. זה המחלוקת איך לצלות קורבן פסח. בעזרת השם, השנה הזאת, אנחנו ביום שישי הקרוב כבר נצלה קורבן פסח, יהיה סנהדרין.
יש סנהדרין, הם יגידו לנו כמו איך לצלות, כמו הרמב״ם או כמו הרייבד. יכול להיות שגם הספרדים ילכו ככה, האשכנזים ככה, אנחנו עוד לא יודעים. נראה, יהיה לנו בית דין הגדול בירושלים, יפסקו לנו הלכה. אבל צריך לדעת כלל, צריך לדעת כלל. כל הלכה, יש לה פנימיות. כי יש פשט התורה, יש סודות התורה. הפשט לא מנותק מהסוד. לכל דבר, לכל הלכה בשולחן ערוך, יש סודות. גם, ואומר רבנו הרי הקדוש, וכל אחד מגדולי ישראל, חז"ל וגדולי ישראל, אם אמרו הלכה, אפילו שאנחנו לא נוהגים ככה, אבל הם אמרו הלכה, צריך לדעת, זה אמת. זה שאנחנו לא פוסקים כמותם, זה עניין אחד. אבל כל מחלוקת יש לה שורש רוחני, ואם אמר את זה אדם גדול, אחד מגדולי ישראל, ודאי זה אמת. רק כל אחד יש לו איזשהו מהלך רוחני אחר. כתוב בספרים הקדושים, גם המחלוקת הזאת, בין הרמב״ם לבין הרייבד, זה אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל צריך להבין מדוע מצד פנימיות הדבר. מה מרמז המחלוקת שלהם? אמרנו קודם שהקורבן פסח מרמז על הדרך של הקשר וההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. על זה חולקים הרמב״ם והרייבד. מה זה גיד הנשה? גיד הנשה זה הנגיעה של הסמך מם בירך של יעקב אבינו. והוא גרם שבכל יהודי יהיה נגיעות ופניות שהוא לא מכוון לשם שמיים. לכל אחד מאיתנו יש יצרה. פה זה קצת גאווה, קצת רצון אולי לממון, או שר תאוות וכן הלאה. כל אחד מאיתנו יש נגיעות. זה הנגיעה שהסמך מם נגע, זה סוד גיד הנשה. גיד הנשה זה סוד הנגיעה שיש באדם היהודי, בשעה שהוא בא לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ולכל אחד מאיתנו יש. הרייבד זה נקרא דרך הצדיקים. מהי דרכם של הצדיקים? הצדיקים אומרים, אנחנו צריכים להרחיק כל בחינה של היצר הרע מאיתנו, הרחק. על ידי הצדיקים, על ידי התורה והתפילה ועבודת השם שלהם, מה הם פועלים? הם מרחיקים את היצר הרע מהם, זאת אומרת הם מוציאים את גיד הנשה מתוכם, נשאר להם, העבודה שלהם נשארה נקייה. אז זה נקרא קורבן פסח בלי גיד הנשה. זה מרמז על עבודתם של הצדיקים שעובדים את הקדוש ברוך הוא, והם עובדים מאוד מאוד חזק על הנקודה הזאת שלא יהיה להם תאוות ולא יהיה להם מידות רעות. זה דרך הצדיקים. הרמב״ם זה דרך אחרת לגמרי. הוא אומר שצריך לצלות את הקורבן פסח עם גיד הנשה. מה הכוונה? כתוב בספרים הקדושים שכל זה רמז על בעלי תשובה. הרייבד זה דרכם של הצדיקים שמרחיקים את הגיד הנשה. הרמב״ם זה דרכם של הבעלי תשובה. מדוע? מה זה בעל תשובה? בעל תשובה פירוש הדבר שלפני שהוא הכיר את הקדוש ברוך הוא ובא להתקרב לקדוש ברוך הוא, היה לו כבר הרבה קשר עם היצר הרע. הוא חווה וטעם בתוכו הרבה הרבה חוויות ונגיעות ותענוגים של היצר הרע. עכשיו הוא מכיר את האמת, הוא בא לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הוא יכול להתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא שבלי הגיד הנשה, בלי הנגיעות האלה, בלי הרצונות האלה? אי אפשר. זה המציאות שלו, המציאות היא שיש בתוכו את גיד הנשה. לכן הרמב״ם אומר, הרייבד זה הצדיקים, שהם, ברור השם, גדלו, נולדו בקדושה, הם יכולים להרחיק את גיד הנשה. אבל מה לעשות שיש בעלי תשובה? לכן הרמב״ם אומר, תדע לך, אפשר וצריך לצלות את הקורבן פסח עם גיד הנשה. עם הנגיעות האלה, יש דרך בעבודת השם שאדם מתחיל, שבתוכו כבר יש את כל הרצונות לרע. מה לעשות? 10, 20, 30, 40 שנה, הוא חווה את הרע. אי אפשר להיפטר מזה. זה כבר קיים בתוך האדם. אומר הרמב״ם, יש דרך להתקרב לקדוש ברוך הוא שיש בתוכנו את כל הנגיעות האלה, את כל הרצונות של היצר הרע. מהי הדרך? וזה הדרך, זה עומק הדבר, זה הדרך של הבעלי תשובה. מהי הדרך? זה מה שאומר הכסף משנה רבי יוסף קארו. הוא אומר, יש בחינה בגיד הנשה, הוא לא נותן טעם. זה התיקון של הבעל תשובה. מה התיקון של הבעל תשובה? להכיר ולראות, וזה לא עבודה קלה, זה עבודה של שנים, אבל להכיר ולזהות שכל גיד הנשה, כלומר כל היצרה שיש בתוכי, וכל הפיתויים שהוא נתן לי, וכל התענוגים שנתן לי, מה זה? לא נותן טעם. זה שום דבר, זה הכל דמיונות. הוא שיקר אותי 20-30 שנה, והראה לי, תשמע, תראה מה יש לי. ארמונות, הוליווד יש לי פה, מסיבות של יהלומים, התנוצצויות. אבל העבודה של הבעל תשובה זה, הוא כבר לא יכול להיפטר מגיד הנשה, כי זה כבר קיים בתוכו.
זה להכיר את האמת שאין באמת בגיד הנשה כדי נותן טעם או לא נותן טעם. מה זאת אומרת? מה הכוונה? וזו נקודה מאוד עמוקה. הרי ליצרה יש כוח. אנחנו יודעים שיש ליצרה כוח. הוא מבלבל אותנו, הוא יודע לבלבל אותנו יפה מאוד. אבל אם נתבונן עמוק ונזכה להתבונן בעומק, אנחנו נראה שבאמת כל התענוג של היצרה זה משהו מאוד קטן, וגם את התענוג הזה הוא גזל מהקדוש ברוך הוא. או שאולי הקדוש ברוך הוא השאיל לו את זה לתקופה מסוימת. זה קיבל את זה בהשאלה, את התענוג עצמו שיש אצלו. מה הכוח שלו? הכוח שלו זה דמיונות סביב הדבר. זה אם אנחנו נתבונן וצריך הרבה תפילה, התבודדות לדבר הזה, אדם יראה רובה דרובה, רובה דרובה של כל מה שהיצר הרע בא ומבלבל אותי, בסופו של דבר אם אני נכנס להתבוננות, מה זה? דמיונות, מה הוא נותן לי? שגע אותי בכל העולם, שלח אותי להודו, שלח אותי לברזיל, אני מסתובב בכל העולם, הוא אומר לי שיש לו משהו, הלכתי, חיפשתי את זה בכל העולם, אומר, רבנו אומר, רבנו סיפר מעשה, מעשה שהיה בן אדם שרץ עם יד, עם היד סגורה, ואמר, מי יודע מה יש לי ביד? וכולם התחילו לרוץ אחריו, לראות מה יש לו ביד. רדפו אחריו, רדפו אחריו, עד שבסוף הוא נעצר, הוא אמר להם, פתח את היד, ומה ראו? אין כלום. רבנו אומר, זה היצר הרע. היצר הרע מריץ אותנו ימים ולילות, במסירות נפש עצומה, לכל מיני מקומות, ויום אחד הוא פותח לנו את היד, הוא מראה לנו, תראה, אין פה כלום בעצם. איפה אפשר לראות את זה במציאות שלנו? לפעמים יש אנשים, יצא סתם כל אחד, יצא לו לפגוש. אנשים קצת יותר מבוגרים, 40, 50 והלאה. ורצו שנים, היו חסידים גדולים מאוד של היצר הרע, במסירות נפש גדולה. יש שלב שהם אומרים, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, כמה אמרו לי זה? אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו? רמאי ושקרן עבד עליי שנים. מה הוא נתן לי על כל הריצות המטורפות האלה? בסופו של דבר שיגע אותי בכל השיגעונות של העולם, בסוף מדי פעם ופעם נתן לי איזה ניצוץ אחד של תענוג, והייתי בטוח שעוד מעט אני הולך להשיג את עולם האצילות, את ארמונות וכוכבים ויהלומים, ובסוף מה הוא נתן לי? רק שיגעונות וריצות שנים על גבי שנים בעולם הזה. זה עומק התיקון של הבעל תשובה. לכן אין ברירה, אנחנו נצלה עם הגיד הנשה בתוכנו. זה כל הבירורים, הצליה, זה כוח האש. אנחנו נעבור את כל הבירורים עם גיד הנשה בתוכנו. הקדוש ברוך הוא לא ייקח את זה מאיתנו. למה הוא לא ייקח מאיתנו? הוא אומר, יש עבודה של צדיקים. יש צדיקים. עבודה של צדיקים כמעט לא הרגישו את היצרה, וזכו לגדול ולחיות בתוך התורה. התורה, התפילה, העבודה שלהם, היא הרחיקה את היצרה, עשתה חומות, היא הרחיקה את זה. אבל מי שצריך לעבור בדרך של הבעל תשובה, זה לא בחירה שלנו, זה בחירה שלו, הוא קבע שזה ככה יהיה. והוא רצה שאצלנו תהיה הצליה עם גיד הנשה בתוכנו. שנעבור את כל הבירורים של העולם הזה, כל המעברים, כל ההתחפטויות, נלחם איתו בכל הכוחות, אבל בכוח הצדיקים האמיתיים, בכוח רבנו, שמדריך אותנו ומלמד אותנו, לימד אותנו את העצה של רצונות ומחאה, אדם בתוך היצרה, והבן אומר, תגיד שאתה לא רוצה את זה. מה אני לא רוצה? אני כן רוצה. לא, הנפש הבהמית שלך רוצה. הנשמה האלוקית שלך לא רוצה, תבין. יש פה שתיים מדברים. הנפש הבהמית זה גיד הנשה. אבל הצד השני, הנשמה האלוקית, שהצדיק מאיר בנו, אומר לנו, תצעק לשם. תצעק לשם מה הנשמה האלוקית רוצה, לא מה הנפש הבהמית רוצה. תדחה את הנפש הבהמית החוצה. ואז, אדם שזוכה ללכת בדרך הזאת, משמיים יום אחד ירו לו, אתה יודע מה יש בתוכך? גיד הנשה. מה זה גיד הנשה? אין בו בכלל טעם. אדם יכיר בהכרה פנימית, משמיים יעירו לו את זה בפנים. תשמע, אין בכל העולם הזה שום דבר. זה שקר אחד גדול. איך ניצוץ אחד של קרבה לקדוש ברוך הוא שווה לי פי מיליארדים כל תאוות העולם הזה. וכל הכסף, כל הממון, כל ההצלחות, כל התאוות זה לא פי מיליונים. זה לא נכון להגיד את זה, זה פי אין סוף. רק התנוצצות אחת בלב של קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הדרך של הרמב״ם. לצלוט את הקורבן פסח עם גיד הנשה. זאת אומרת, אנחנו נעבור הצליה, זה כוח האש, זה כוח הבירורים של העולם הזה. נעבור את זה בתוכנו. עד מתי? עד שאנחנו נכיר בתוכנו את מה שרבי יוסף קארו פסק לנו. אין בזה כדי נותן טעם. זה לא נותן טעם. אז מישהו אמר לי, תשמע, זה עבודה קשה. אמרתי לו, תראה, נכון, אתה צודק. קודם כל, זה עבודה קשה, ומשמיים ככה רוצים את העבודה הזאת.
אבל אמרתי לו, בכוח רבנו, כוח ההתקשרות עם הצדיק, אדם יכול לעבור. אמר לי, מאיפה אתה יודע שרבנו עוזר בזה? אמרתי לו, זה כתוב בתורה שרבנו עוזר בזה. איפה זה נרמז בתורה? הפעם זה נרמז בתורה. איך זה נרמז? גיד אנשה, זה הכוח של היצר הרע. איך רבנו מנטרל את גיד אנשה? מה זה גיד? גיד זה גימטריה 17, טוב. אז גיד זה טוב. בגימטריה זה טוב. אנשה זה יוצא בדיוק, 360 יוצא בדיוק רבי נחמן. אז רבנו כבר בעיר בתוכנו את כל הבירורים של גיד אנשה. אנחנו מוציאים את גיד אנשה, איך? מכניסים את הטוב של הצדיק, שזה התורה, זה הדעת, זה העצות של רבנו, זה נקרא טוב רבי נחמן, בדיוק גימטריה, גיד אנשה. וזה אנחנו מתגברים על הנקודה של גיד אנשה. עכשיו נראה עוד נקודה אחת בליל הסדר. רבנו אריה הקדוש מגלה איזה יסוד פנימי בליל הסדר. הוא אומר, על ידי מצוות הלילה, כל המצוות שזה השתיית יין, אכילת המצות, הקרפס, המרור, אמירת האגדה, ההלל וכן הלאה, אנחנו מתקנים את כל השנה. אנחנו ממשיכים תיקון לכל השנה. בכל מצווה יש תיקון שנמשך לגבי כל השנה. בקרפס, מה אנחנו עושים בקרפס? לכאורה, מה אנחנו עושים בקרפס? לוקחים, הכי מדויק, מי שיכול, הכי מדויק, קרפס זה סלרי. מי שיכול לקחת חתיכת סלרי קטנה, פחות מכזית, זה פחות מקופסת גפורים, טובלים אותה במי מלח, מברכים בורא פרי אדמה ואוכלים את זה. מה עשינו כבר באכילת הקרפס? וזה מאוד מעניין, שדווקא באכילת הקרפס, רבנו אריה הקדוש מאוד מאוד מעריך בגודל התיקונים והסודות שיש באכילת הקרפס. ויש שם מעריכות גדולה מאוד בדבר רבנו אריה הקדוש וכל תלמידיו. מסביר רבנו אריה הקדוש מה אנחנו מתקנים באכילת הקרפס. כשאנחנו אוכלים מצה ושותים יין, אנחנו ממשיכים את כל הכלים, היכולת, ההערה, ללמוד תורה כל השנה. כי המצות זה מרמז על מוחין עליונים. זאת אומרת, כל השפע שאדם אחר כך מקבל במשך השנה להבין, להחכים, זה מהמצות. ואחר כך מהיין. אבל קרפס זה עניין אחר לגמרי. אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות, אומר, אנחנו הרי במשך השנה גם עוברים הרבה זמנים שנקראים קטנות וצמצום. עובר עלינו צמצומים, בכלל עובר על האדם, בפרט בדור שלנו. ושאדם נמצא בתוך קטנות ובתוך צמצום, הוא צריך, כדי להינצל מזה, לא ליפול בדעתו, לא להיכשל בכל מיני דברים לא טובים, הוא צריך שימשך לו הערה לתוך המציאות של הקטנות שלו. איזה אור של הקדוש ברוך הוא, איזה מחשבה, פתאום משהו בלב, שהתעוררות, התחזקות. ההערה לכל זמני הקטנות, אומר רבנו אריה הקדוש, נמשך בזמן שאדם אוכל את הקרפס. ויש על זה עריכות גדולה מאוד. לפני כמה שבועיים, שלושה, ניגש אל הידיד שלי, לומד הרבה דברים, את דברי רבנו ארי, ואמר לי, תראה כמה סודות רבנו ארי גילה בקרפס. איך אנחנו מתקנים את כל זמני הקטנות שלנו כל השנה. שאלתי אותו, אמרתי לו, תראה, ברוך השם, אני באמת מתפעל ממה שאתה מראה לי. אמרתי לו, תגיד, את ספר הכוונות של ברסלב אתה מכיר? אמר לי, לא ידעתי שיש ספר הכוונות של ברסלב. אמרתי לו, זה חסרון שאתה לא מכיר. בסדר, אז אני אגלה לך מה מכווני בברסלב על הקרפס. גם בברסלב יש כוונה על הקרפס, לא רק לרבנו ארי. זה צריך לכוון מי שיכול גם את זה וגם את זה. אבל אנחנו לא יכולים לכוון את רבנו ארי, נכוון את הקרפס. מה מכוונים בקרפס? קרפס, שימו לב, בואו נעשה את הגימטריה של קרפס. כף 20, רש 200, 220, פי, כמה? 360. יוצא בדיוק, כי יוצא קרפס, יוצא 360, בדיוק יוצא רבי נחמן. אמרתי לו, אתה אוכל את הקרפס, תכוון, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, בפרט עם רבי נחמן. שם אתה מתקן את כל הקטנות. וזה פלא שרואים שרבנו ממש בא לתקן את כל הקטנות. כמה פעמים, אין סוף פעמים אנחנו מופלים לקטנות, ורבנו מאיר את זה. רבנו ממש זה תיקון הקטנות. אבל לא רק זה, ברוך השם, רבנו גם זה תיקון הגדלות. לכן, אז זה צריך לכוון. כשאוכלים את הקרפס, לכוון רבי נחמן. עכשיו אנחנו מתקשרים איתו, הוא יתקן לנו את כל הקטנות של כל השנה. זה דבר גדול מאוד. אחר כך יש עוד בעיה. יש זמנים של קטנות, אבל יש עוד זמנים. איזה זמנים? של מרירות. אדם עובר מרירות במשך השנה. פה גימבו לא הצליח, כל מיני דברים שאדם מרגיש מרירות, עובר עליו מרירות. אז היה אדם מאוד גדול, שמן הסתם שמעתם עליו, קראו לו הלל. הלל הנשיא.
הלל הזקן. הלל היה אומר, היה מחלוקת בין הלל וחכמים, איך אוכלים את המצה ואת המרור. חכמים אומרים, אוכלים מצה בנפרד, אחר כך אוכלים מרור. הלל אמר, לא, לוקחים את המצה ואת המרור וכורכים אותו ביחד. ומה אנחנו, איך אנחנו נוהגים בליל הסדר? אוכלים מצה בנפרד, אוכלים מרור בנפרד, ואחר כך אוכלים מצה ומרור ביחד, וצריך להגיד, בהגדה זה כתוב, זכר למקדש כהלל, שכך הלל היה נוהג. בזמן בית המקדש, הלל היה לוקח את המצות ואת המרור ביחד. אומר רבנו אריה הקדוש, מדוע הלל היה כורך את המצות ואת המרור ביחד? אמרנו קודם, מרור, המצות, זה האור של החוכמה. שאוכלים מצות בליל הסדר, צריך לכוון שאנחנו מקבלים חוכמה לכל השנה. זה אור החוכמה. המרור, אמרנו, זה המרירות. מה הלל אומר? הלל אומר, אנחנו צריכים בליל הסדר לכרוך את המצות ואת המרור ביחד. מה, למה? להמשיך לתוך המרירות של כל השנה, להמשיך את אור החוכמה. להמשיך את אור הדעת לתוך המרירות, לכן אנחנו כורכים את המרור ואת המרור ואת המצות ביחד. ויש בזה הרבה הרבה דיון, נידון, מדברים על זה, למה חכמים לא אומרים כהלל. יש בזה כל מיני תשובות לדבר הזה, אבל על כל פנים, על פי הלל, הכריכה, מה שאנחנו מכוונים, שכורכים, אוכלים את המצות עם המרור ביחד, אז אנחנו כוונתנו היא לבטל על ידי אור החוכמה את כל המרירות של כל השנה. אז זה הבחינה של הכורך. עכשיו, מכיוון שברוך השם אנחנו רוצים להתעמק, עכשיו נלמד עוד סוגיה אחת בגמרא. עוד סוגיה, אוהבים סוגיות בגמרא, נכון? זה סוגיות בגמרא, בהלכה, נלמד עוד סוגיה. יש שאלה. אמרנו קודם שבליל הסדר, שהיה בית המקדש, שהיו אוכלים את קורבן פסח. הגמרא במסכת פסחים שואלת שאלה. עד איזה שעה מותר לאכול את קורבן הפסח? כי לכל קורבן יש זמן מסוים שמותר לאכול אותו. שואלת הגמרא, את הקורבן פסח, עד איזה שעה היה מותר לאכול אותו? מחלוקת. רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. רבי אלעזר בן עזריה אומר, קורבן פסח היו אוכלים עד חצות הלילה. רבי עקיבא אומר, עד הבוקר. מחלוקת רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. שואלת הגמרא, מדוע רבי אלעזר בן עזריה אומר שמותר לאכול קורבן פסח רק עד חצות? מה הסיבה? אומר, כתוב, ואכלתם את הפסח בלילה הזה. פסוק על קורבן פסח, ואכלתם את הפסח בלילה הזה. ויש עוד פסוק, ועבור בארץ מצרים בלילה הזה, והכה כל בכור בארץ מצרים. שתי פסוקים שונים. מה כתוב בשתי הפסוקים יש? פה כתוב בלילה הזה, פה כתוב בלילה הזה. מה במכת בכורות זה עד חצות? אף קורבן פסח זה עד חצות. ככה רבי אלעזר קוראים ללימוד הזה גזרה שווה. לכן רבי אלעזר בן עזריה אומר, קורבן פסח אוכלים אותו עד חצות. שואלים שאלה, כמה מפרשים שואלים, באמת אנחנו לא מבינים את רבי אלעזר בן עזריה. מה הוא אומר? ועבור בלילה הזה בארץ, ועבור בארץ מצרים בלילה הזה, והכה כל בכור בארץ מצרים, זה עד חצות. בוא נתבונן בזה. זה עד חצות? מתי היה מכת בכורות במצרים? מחצות ואילך. איך רבי אלעזר בן עזריה אומר, ועבור בארץ מצרים בלילה הזה, זה עד חצות. נהפוך הוא, זה מחצות ואילך. איך הוא למד שכל זה נאמר עד חצות? מה? התחיל בחצות. אבל כן, אבל משמע, לפי רבי אלעזר בן עזריה, שהמילים הלילה הזה דווקא מלמדים אותנו על הזמן עד חצות, לא מחצות ואילך. ככה מקשים על זה. וזו קושייה לא פשוטה. אומר רבנו בחיי, היה אחד מגדולי ישראל, הוא מתרץ פה תירוץ, תירוץ מאוד עמוק. עכשיו אנחנו קצת מתעמקים. היום, לרבות פסח, קצת מתעמקים. אומר, יש שבע כוכבי לכת. יש שבע כוכבי לכת. וכל שעה משמש כוכב לכת אחר. אומר, מתי, מי יודע באיזה יום של השבוע היה גאולת מצרים? כתוב בגמרא, יום חמישי. ביום חמישי עם ישראל יצא, בשבוע עם ישראל יצא ממצרים. אומר, מה? יום, כן, כן, יום חמישי, יום חמישי, יום חמישי. ברוב, אומר רבנו בחיי, יש בשעה שלפני חצות יום חמישי, חצות לילה של יום חמישי, משמש כוכב צדק. ואז, בזמן שהכוכב משמש, יורדים השפעות לעולם של בחינת הכוכב. בשעה מחצות ואילך, זאת אומרת, השעה שאחרי חצות, משמש כוכב מאדים. אומר רבנו בחיי, כוכב צדק זה סימן לשמחה, השפעות וחסדים על עם ישראל. כוכב מאדים, מה זה כוכב מאדים?
כוחם העדינים יורדים דינים לעולם. אדום, אדום, יורדים דינים לעולם. אומר רבנו בחיי חידוש מאוד גדול. אומר מה שכתוב באבור בלילה, בארץ מצרים בלילה הזה, הקדוש ברוך הוא באמת בא למצרים לפני חצות. למה? כי הוא בא בזמן שליטת כוכב צדק, כדי להמשיך לגלות שעכשיו נמשכים רחמים וחסדים גדולים לגאול את עם ישראל. ואז הוא התגלה, ירד לארץ מצרים בזמן שליטת כוכב צדק, שיש רחמים וחסדים. וחיכה, בא לבקר במצרים, נשאר שם כבר עד חצות, עשה שם תיקון חצות לכל הבחורים במצרים, ביאר את כל הבחורים במצרים, בתיקון חצות, במזל של כוכב מאדים. לכן אומר, לכן מסבירים, זה מה שרבי אלעזר בן עזריה אומר. אני למדתי, מכיוון שהקדוש ברוך הוא התחיל להתגלות בארץ מצרים לפני חצות לילה, לכן אני לומד שגם קורבן פסח צריך לאכול אותו עד חצות לילה. עכשיו קצת יותר ברור לנו רבי אלעזר בן עזריה. רבי עקיבא אומר, לא מפריע לי שהוא התחיל להתגלות לפני חצות. לא אכפת לי, למה? הרי הוא נשאר במצרים גם אחרי החצות, אז אפשר לאכול קורבן פסח גם אחרי חצות. כך אומר רבי עקיבא. זה המחלוקת רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא. שואל אחד מהגדולים, מהגדולי הצדיקים, אבני יששכר, שואל פה שאלה. הוא אומר, מה העומק והפנימיות של המחלוקת בין רבי אלעזר בן עזריה ובין רבי עקיבא? אומר דבר מאוד עמוק. אומר, מה שהקדוש ברוך הוא בא לפני חצות, בשביל מה זה היה? מה הסיבה שהוא בא? לגלות ולהמשיך את הגאולה של עם ישראל. מה שהוא נשאר אחרי חצות, למה? להקות את המצרים. לכן יש פה שתי בחינות, זה מה שאומר הזוהר. נגוף למצרים ורפו לישראל. מה שהוא בא לפני חצות זה בשביל הישועות והגאולה של עם ישראל. אחרי חצות זה בשביל להקות את המצרים. אומר אבני יששכר, רבי אלעזר בן עזריה אומר, בשעת אכילת קורבן פסח אנחנו משבחים ומודים ומתקרבים לקדוש ברוך הוא. עיקר ההתקרבות שלנו לקדוש ברוך הוא, מכוח מה בא? שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו, המשיך עלינו את הגאולה ואת הרחמים. לכן אנחנו אוכלים קורבן פסח, שזה השבח של הקדוש ברוך הוא, רק עד חצות, כנגד ההודעה לקדוש ברוך הוא, על זה שהוא גאל אותנו. רבי עקיבא מודה לקדוש ברוך הוא גם על מה שהוא עיקה את המצרים אחרי חצות. לכן גם על זה וגם על זה, לכן הוא אומר גם אחרי חצות. שואל הבני שכר שאלה, מה יש לרבי עקיבא להודות, מה אכפת לנו שהוא הרביץ למצרים? העיקר שהוא גאל אותנו, זה עיקר ההודעה. אומר הבני שכר, חידוש גדול מאוד. אומר, אמרנו, מתי הוא עיקה את הבחורים? בזמן מאדים, מחצות לילה ואילך, בזמן שליטת כוכב מאדים. אומר, מדוע הקדוש ברוך הוא סובב סיבה שהוא יקה את הבחורים דווקא בזמן שליטת מאדים? אומר, מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה לרמוז לנו, לא רק, זה הגאולה הראשונה, רצה לרמוז לנו גם על הגאולה האחרונה, שהגאולה האחרונה תהיה בביטול כל הכוח של מאדים. למה? כי כל היניקה, מה זה הגלות האחרונה? איך נקראת הגלות האחרונה? גלות אדום. כל הכוח והיניקה של אדום, מאיפה זה? ממאדים. לכן הקדוש ברוך הוא בגאולה הראשונה במצרים, עיקה את המצרים במזל מאדים, לגלות לנו, כמו שעכשיו עיקיתי את המצרים במזל מאדים, כך אני כבר רומז לכם ומגלה לכם שאנחנו, אני עקה את אדום בשעתו, שבגאולה האחרונה. עוד רמז, עוד רמז שרמז להם הקדוש ברוך הוא, מאדים, גימטריה, 95, בדיוק כמו אמן. רמז להם גם על זה שהוא הולך להקות את אמן. וכל זה היה, לכן היה במזל מאדים. רבי עקיבא, הוא יכול לראות גם את הגאולות, לא רק את הגאולה שהייתה, גם את הגאולה שעתיתה להיות. רבי אלעזר בן עזריה היה תנא קדוש ועליון. על מה הוא מודה? הוא מודה על מה שהיה. זה היה, זה אנחנו יודעים שהיה. ראינו את זה, קיבלנו את זה בתורה, סיפרו לנו אבותינו, אנחנו יודעים, הייתה גאולה, על זה אנחנו מודים. אבל מה שיהיה, איך אנחנו יכולים להודות על מה שיהיה? אנחנו עוד לא חיים את מה שיהיה. זה אומר רבי אלעזר בן עזריה. מה רבי עקיבא אומר? אני חי את מה שיהיה. אני הצדיק שיכול לחיות גם את הגאולה האחרונה. איפה אנחנו רואים את זה? שרבי עקיבא זה הצדיק שיכול לחיות את הגאולה האחרונה. לספר את הגמרא, יש גמרא שנקראת מכות. תמיד צריך להגיע לסיים את מסכת מכות. מי שמתחיל את מסכת מכות, אסור לו להפסיק באמצע. צריך לסיים את מסכת מכות, למה? כשמסיימים את מסכת מכות, מתבטלים כל המכות בעולם. אנחנו לכן לומדים את מכות לבטל את כל הדינים, את כל המכות בעולם. הסוף של מסכת מכות מספר סיפור, ממש השורות האחרונות. מעשה בארבעה חכמים. מי הם ארבעה חכמים? רבי טורפון, רבן גמליאל, רבי עזר בן עזריה ורבי עקיבא, שהיו עולים להר הבית, זה היה אחרי חורבן בית המקדש. וראו שועל יוצא מקודש הקודשים.
היו בוכים, רבי טרפון, רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה היו בוכים, ורבי עקיבא היה משחק. שאלו אותו, עקיבא, על זה עכשיו, זה זמן של שחוק, עכשיו אתה שוחק, אתה רואה שועל יוצא מקודש הקודשים, אומר להם, על מה אתם בוכים? אמרו לו, אתה שואל אותנו על מה אנחנו בוכים? שועל יוצא מקודש, המקום שכתוב, הזר הקרב, מות יומת, עכשיו שואלים ילכו בו, לא נפקה על זה? אמר להם, ועל זה אני משחק. אמרו לו, עקיבא, תסביר לנו. אמר להם, יש נבואה של נביא בשם אוריה, שאמר, ציון שדה תחרש. אוריה הנביא ניבא את זה. ויש אחר כך, אחריו היה נביא שקראו לו סחריה. וסחריה אמר, עוד ישבו זקני וזקנות ברחובות ירושלים. הוא אומר, עד שלא ראיתי את הנבואה של אוריה מתקיימת, ציון שדה תחרש, לא חיכיתי לנבואה של סחריה. עכשיו שיש את הנבואה של אוריה, עכשיו אני מחכה לנבואה של... עכשיו אני יודע כבר שתהיה הנבואה של סחריה, עוד ישבו זקני וזקנות ברחובות ירושלים. בלשון הזאת, ככה לשון הגמרא, בלשון הזאת אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. יש הגעה, בסוף מסכת מכות יש הגעה, זה המילים האחרונות של הגמרא, יש הגעה. השם ינחמנו במהרה אמן. ככה כתוב. אנחנו צריכים קצת להתבונן במעשה הזה. רבי עקיבא רואה את החורבן. הוא רואה את החורבן, ורבי עקיבא משחק. וכתוב, לא צוחק, אלא שוחק. פעם דיברנו על זה שיש לזה חשיבות גדולה שכתוב שוחק ולא צוחק. הוא שוחק שהוא רואה את שיא החורבן, שועל יוצא מקודש הקודשים. מדוע? רבי עקיבא לימד אותם. יש נבואה של אוריה על החורבן, יש נבואה של זכריה על הגאולה. אז כמו שעכשיו אני רואה את הנבואה של אוריה, עכשיו אני כבר מצפה לנבואה של זכריה. צריך להבין את זה. מדובר פה בתנאים הגדולים ביותר שידעו את כל התורה, כל הפרדס של התורה ישר ואפור בכל הבחינות. וכי הם לא ידעו את שתי הנבואות האלה. זה כזה סוד גדול שרבי טרפון, רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה לא ראו שיש נבואה של אוריה ויש נבואה של זכריה. מה חידש להם רבי עקיבא? גם הם ידעו את הנבואות האלה. גם הם ידעו את הפשט הזה שעד הנבואה הזאת לא חיכיתי לנבואה הזאת. אלא מסביר רבי צדוק הכהן מלובלין יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. הוא לא גילה להם שכל חדש. גם הם ידעו את הנבואות האלה. אלא כל צדיק וצדיק אמיתי הוא חי את מה שהוא לומד. רבי עקיבא, החידוש של רבי עקיבא שחידש להם, לא שהוא חידש להם עכשיו הבנה חדשה איך לקרוא את הנביאים, אלא רבי עקיבא היה הצדיק שיכול להאיר את האור של הנבואה של זכריה. הוא חי, עוד ישבו זקני וזקנות ברחובות ירושלים. וכיוון שהוא חי את זה, הוא יכול להאיר להם את זה. לכן הם קיבלו את האור, בתוך הגלות, בתוך החורבן, הם הרגישו את הגאולה. לכן רבי עקיבא הוא הצדיק שיכול להאיר בתוך הגלות, בתוך החושך, כבר את אור הגאולה. פה מתעוררת שאלה, למה דווקא רבי עקיבא? למה לא רבי אלעזר בן עזריה או צדיק אחר? מדוע רבי עקיבא הוא הצדיק שמאיר את אור הגאולה בתוך הגלות? הסיבה היא, כתוב, אומר רבנו אריה הקדוש, כמה סיבות, שהן כולם בעצם קשורות לאחת. מי היה רבי עקיבא? בעל תשובה ובן גרים. בגלל שרבי עקיבא היה בעל תשובה, הבעל תשובה יכול להשיג את אור הגאולה בתוך הגלות. מדוע? רבי אלעזר בן עזריה זה הצדיק. הצדיק משיג את הגאולה שהייתה. הצדיק לא יכול להשיג את הגאולה שתהיה. רק הבעל תשובה יכול כבר להרגיש ולהאיר בעם ישראל את הגאולה שתהיה. מדוע? הסיבה היא מכיוון שכל בעל תשובה חווה בפנימיות שלו את הגאולה. הרי איפה היית? היית בשיא הגלות. איך יצאת מכזה גלות ואתה עכשיו אחד החכמים הגדולים של התורה, רבי עקיבא. אתה בעצמך אמרת, מי ייתן לי תלמיד חכם בן שכן לו כמו חמור. ויום אחד עזבת את הכל, הלכת ללמוד תורה, הפכת להיות החכם הכי גדול. רבי עקיבא הוא בעל תשובה. והבעל תשובה רואה בתוכו, חווה בתוכו את הגאולה. הוא בעצמו עבר מגלות לגאולה, בזה שהוא חזר בתשובה. מכיוון שהוא חווה את הדבר הזה, רבי עקיבא, הבעל תשובה יכול להאיר לצדיקים הכי גדולים את האור של הגאולה גם בתוך הגלות. לכן רבי עקיבא אומר, אני יכול לאכול, אני יודע שאפשר לאכול קורבן פסח גם אחרי חצות. מדוע? מכיוון שאני כבר רואה את האור של הגאולה, אני כבר מודה לקדוש ברוך הוא, מתחבר עם הקדוש ברוך הוא גם בגאולה שעתידה להיות. זה העומק של רבי עקיבא. לכן אמרנו רבי אלעזר בן עזריה זה הצדיק, רבי עקיבא זה הבעל תשובה,
רבי אלעזר בן עזריה צדיק עצום ונורא מאוד הוא היה. הוא היה קדוש עליון רבי אלעזר בן עזריה. אבל מה שהבעל תשובה יכול להשיג, הצדיק הכי גדול לא יכול להשיג. לכן רבי עקיבא השיג את זה. על כן מובא סיפור. בגמרא, בירושלמי, מובא סיפור. יום אחד הביאו את רבן גמליאל מנשיאותו. הוא לא... היה איזה סיפור, הביאו אותו. הוא היה הנשיא, כוונה הנשיא גדול החכמים, הביאו אותו. הלכו לחפש מי יהיה במקומו. הציעו כל מיני הצעות, פחדו, שלא יהיה הקפדה משמיים או מרבן גמליאל. בסוף החליטו את מי למנות? את רבי אלעזר בן עזריה. על זה כתוב בהגדה של פסח. כל הסיפור הזה נרמז בהגדה של פסח. באותו יום שמינו אותו לנשיאות, בן כמה היה רבי אלעזר בן עזריה? בן 18. על כן הוא אמר, רני כבן 70 שנה, על אותו יום. צריך להבין למה הוא אמר כבן 70, אבל היה באמת בן 18. ואז נעשה לו נס, משמיים רמזו שרוצים שהוא יהיה נשיא. איזה נס? באותו לילה 18 שורות לבנות בזקן שלו הופיעו. היה לו זקן שחור, הוא היה בחור צעיר. 18 שורות לבנות. הגמרא במסכת ברכות אומרת את זה. 18 שורות לבנות מינו אותו להיות נשיא. בירושלמי יש סיפור על המעשה הזה. והסיפור הוא כך. והיה רבי עקיבא מצטער. והיה אומר, אני יודע שאני גדול ממנו בתורה. מדוע? כי לא היה חכם כמו רבי עקיבא. הוא היה גדול חכמי התורה שבעל פה. גם רבי אלעזר בן עזריה בן 18. בכמה היה רבי עקיבא? בן 90. באותו זמן הוא היה בן 90. הוא אמר, אני יודע שאני גדול ממנו בתורה. ומה אעשה שהוא בן גדולים ויש לו ייחוס? מכיוון שרבי אלעזר בן עזריה היה בן אחרי בן של עזרא הסופר, עזרא הכהן. הוא היה מהמשפחה אחת החשובות בעם ישראל. זה הבחינה של הצדיק, רבי אלעזר בן עזריה. מהזה, מהסיפור הזה שרבי עקיבא אומר, אני מצטער. לא יש ייחוס, הוא בן גדולים, הוא ממשפחה של צדיקים. מי אני? אם חפשו את הייחוס שלי, ימצאו שם איזה קיסר ברומי, או סיסרה, מישהו כזה, זה הייחוס שלי. מה אעשה? לכן אני לא יכול להיות נשיא. שואלים, על מה רבי עקיבא היה מצטער? וכי, אתה לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אתה עשי הביטול להנהגה של הקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא הצטער פה, לא הצטער בצער בחינה מה שאנחנו מבינים, אלא הוא אמר משהו, רמז על נקודה מאוד מאוד עמוקה. רבי עקיבא אמר, באמת הבעל תשובה יכול להשיג השגות יותר מהצדיקים. בעולם הזה לא יכול להתגלות כל תורתו והשגתו של הבעל תשובה. מדוע לא? מדוע לא? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בספר שנקרא צדקת הצדיק, אומר, מכיוון שמעלת ועבודת הבעל תשובה כל כך גבוהה, היא שייכת לעולם שנקרא אלמא דאיתקסיא, רק בעולם הבא אפשר לגלות באמת את מעלת הבעל תשובה, ולכן הוא לא יכול להיות נשיא בעולם הזה. ההנהגה תהיה הצדיק, לא הבעל תשובה. אף על פי, ועל זה היה מצטער רבי עקיבא, שעדיין אלמא דאיתקסיא, מדרגת הבעל תשובה לא יכולה להתגלות בעולם הזה. על זה היה הצער שלו, שהוא ידע שהגאולה זה הייחוד של אלמא דאיתקסיא ואלמא דאיתגליא. זה נקרא סוד הגאולה. זה נקרא מה שכתוב, לאה ורחל מתאחדות ביחד, זה סוד הגאולה. הרבי עקיבא היה מצטער על הדבר הזה ואמר מה אעשה? אמר מה אעשה? ועוד לא הגיע הזמן. אז באמת רבי אלעזר בן עזריה צריך להיות הצדיק, הוא צריך להיות הנשיא. הרבי עקיבא לא חלק על זה. הוא אמר, אני יודע, הוא בן גדולים, הוא צריך להיות הנשיא, אבל אני יודע שאני צריך ללמד אותו את התורה, את התורה רבי עקיבא. אחרי כתוב בגמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ו, הגמרא אומרת, בכל התורה שבעל פה, משנה ותוספתות וברייתות וזוהר, הכל, אומרת הגמרא שמה, והכל מרבי עקיבא. כל התורה. דווקא הבעל תשובה המשיך לגילוי את כל התורה שבעולם. אבל נשיא, אתה לא יכול להיות. אתה תלמד את כל הדורות תורה, אבל אתה לא יכול להיות הנשיא. זה הסוד, אלמא דאיתקסיא, אלמא דאיתגליא, ולכן זה השורש של המחלוקת. שרבי עקיבא אומר, אפשר לאכול קורבן פסח כל הלילה, גם אחרי חצות, שזה בחינת הגאולה שתהיה לעתיד לבוא, עד הבוקר, עד שיבוא משיח צדקנו. רבי אלעזר בן עזריה אומר, לא, קורבן פסח אוכלים רק עד חצות, כי זה העניין של הגאולה שכבר הייתה. הצדיק יודע להודות על הגאולה שהייתה, אבל תשובה יודע גם להודות על הגאולה שתהיה. תהי רצון. עכשיו אולי רק כמה מילים, ככה כמה מילים של התחזקות. ברוך השם, אנחנו רואים המלחמה היום, הבירור, העבודה של עם ישראל, זה כפשוטו לגלות את האמת, לגלות את התורה. אבל גם בתוך התורה אנחנו רואים שוודאי שהתורה מאירה לנו אור גדול.
אבל גם בתוך התורה צריך עוד עדיין מאוד מאוד לברר את הדרכים, את העצות, את הדעת הנכונה. וברוך השם שאנחנו זוכים לראות בעינינו איך רבנו מאיר את העולם. ממש כפשוטו, מאיר את העולם בכזה אור, נותן כזה דעת, כאלה עצות לגדולים במעלה, קטנים במעלה, לכל עם, כל אחד, צדיקים, בעלי תשובה, ברוך השם שאנחנו רואים את זה כזה דבר עצום מאוד, זה ממש גאולה של עם ישראל. אנחנו, שברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להתקרב, לדעת מזה, צריכים להיות, לדעת, להיות בעלי הכרת הטוב. אנחנו זכינו, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, אנחנו צריכים להמשיך את זה הלאה. יש בזה עניין מאוד גדול, זה צריך לדעת, נותנים דיסק, נותנים איזשהו ספר, מי שנותן, על פי רוב, לא יודע עד איכן זה פועל. והרבה פעמים זה נסתר, אדם לא יודע. אבל כמו שסיפרנו, ואני מאמין שגם הרבה רואים את זה, זה הופך את החיים של הבן אדם, ממש, ברוך השם, הרבנו, זה מאיר כזה אור בחושכים, בהסתרות, בבורות הכי עמוקים. זה ממש כזה פרוז'קטור אינסופי שמאיר בתוך זה, מוציא את הבן אדם ממקומות הכי קשים. בעזרת השם, אם מישהו מכיר את נתניהו, שייתן לו דיסק, אז עכשיו הוא מבולבל, יש לו בלבול גדול, הוא לא יודע מה לעשות, חיזבאללה, חמאס, הוא מבולבל, מסכן. הוא לא יודע שהוא צריך לעשות, יש לו גינה, בבית ראש הממשלה יש גינה. צריך להגיד לו, ביבי, לך תתבודד, לך תדבר עם הקדוש ברוך הוא. תדע איזה אורות תוריד, תדע איזה מוחין תקבל, תדע איך לפתור את כל הבעיות עם החמאס. צריך להכניס את זה להכנסת, הם מסכנים, הם לא יודעים, הם מדברים שטויות כל היום, זה ממש מסכנים, דמיונות, אבלים. צריך להאיר בהם, צריך להאיר להם את האור הזה. אנחנו צריכים להכיר את הזכות ואת הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. כל דבר שאנחנו לוקחים, ממש כל דבר שאנחנו לוקחים, צריך לדעת, זה פועל. זה פועל, אנחנו לא רואים את זה הרבה פעמים, אבל זה פועל. לכן אמרנו, מי שיכול, למי שיכול, כל אחד לפי כוחו, לפי יכולתו, אחד המרבה, אחד הממית, אמרנו, אם אפשר לקחת או דיסקים או את הספר הר המור. כי ברוך השם, הספר הר המור זה ספר שכל אחד יכול בחמש דקות לקבל איזה נקודה. זה נכתב על הדעת זה, בשביל הדבר הזה. לכן מי שיכול לקחת ולתת את זה מתנה לפסח. ואני רוצה להגיד לכם, אי אפשר לתאר מה הדברים פועלים. זה אנשים ממש כל החיים שלהם משתנים, וזה זכות למי שנותן להם את הדיסק. מה הזכות? לכן כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה, ובעזרת השם נזכה שיהיה אחד, חג כשר ושמח לכל עם ישראל. ואם זה הולך ככה, לא, כי בכל מקרה, אם בעזרת השם נקריב כבר קורבן פסח בירושלים, ביום ראשון בערב יהיה שיעור בהר הבית. בשמונה, כשנכנסים להר הבית מצד ימין.